רוסקה. מה המצב? כל טוב, מה שלומך? לא טוב. למה? אתה לא יודע מה היה לי עכשיו. נו. און. אין לי איך להגיד את זה במילים יפות. אז תגידי את זה במילים יפות. הוא לא שפוי. מה, באיזה הקשר? יושבתי איתו עכשיו, בברנץ'. נו. הוא הגיע עצבני, אבל עצבני כמו שאון עצבני, אוקיי? לא עצבני כועס. עצבני און. עצבני. עצבון. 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 ואז אנחנו מתחילים לדבר על היום הולדת שלו ועל על המסיבה, ואז הוא אמר לי שהוא חגג לפני כמה ימים, ופה הגענו ללמה לא הזמנתם אותי, למה לא הזמנתם אותי ליום הולדת שלו? החבר שלו הזמין אותי. לא נעלבתי, הכל טוב. בסדר, אתה הולכת לישון בשעות, אבל... דור, אני אתמול הלכתי לישון במקרה, באחת, אבל סבבה. חיה על הקצה. כן, לפעמים אני יוצאת.